אריה, תעשה פה צילום, צילום אומנותי. ירדן, תסתכלי איפה אריה. איפה אריה? אתה ואבא שלך? אתה ואבא שלך תאומים היום. תסתכלי לשם. כל הכבוד לך.
κάνω άγριο. Σας έμεινε και σκοσπάρ. Σε δύο αιτουσιά, μαλλή. Καλώς είμαστε, λα, Ισραήλ. Θα λέμε, θα εκπούφκα, δεν παπλητή. Ακόμα φέλα καρατζεμά. Καμάι. Γελατίνο.1998, קבוצת עומר, מזל טוב. ערב טוב, נעים ושמח לילדי בר המצווה, להורים, לחברי הקיבוץ ולכל האורחים שהגיעו למסיבה. להזמין את נציגת הקיבוץ לומר מילים חמות. ערב טוב. ערב טוב לכל האורחים, לחברי הקיבוץ, להורים. ערב טוב למירב, איריס, ירדן, אמרי, תמיר, לי, נטלי, טניה, טל, ליאור, עמוס, סגב ושחרה. היום מסתיימת לה שנה, שנת הבר מצווה של קבוצת עומר. במסגרת שנה זו עברתם פעילויות שונות במסגרת הקיבוץ ובית הספר, שסיען המסיבה שאנו עורכים כאן הערב. מה מטרתן של פעילויות אלה ומהי המשמעות של בר המצווה לגבינו? במסורת היהודית הדתית, בר המצווה הוא המועד שבו מתחייבים הנער והנערה, בני המצווה, לשאת בעול המצוות אותן מטילה עליהן הדת. הנשיאה בעול תרי"ג מצוות היא הפירוש הדתי של המעבר מילדות לבגרות, אותו מסמל חג זה. גם אצלנו מסמלת חגיגת בר המצווה מעבר מילדות לבגרות. אך כמובן שבחברה היהודית חילונית שלנו, המציבה אלטרנטיבה לדת ומצוותיה, משמעותו של מעבר זה שונה. אנו מצפים מכם לא למלא מצוות קבועות מראש, אלא לקחת יותר אחריות על חייכם ועל עיצובכם.
עם סיום שנת בר המצווה, אתם נכנסים למוסד החינוכי. זוהי מסגרת נעורים עצמאית, שבה עיקר האחריות היא עליכם. ולנו, המבוגרים, שמור רק תפקיד הליווי והעזרה. אנו מקווים שבמסגרת שלב זה בחייכם, כשלפניכם עומדת הבחירה בין אני שוכב לי על הגב, לבין אני ואתה נשנה את העולם, תבחרו באפשרות השנייה. תחוו נעורים של יצירה ויוזמה, בהם אתם נותנים את הטון ולא נסחפים עם הזרם. שמחנו לראות שכבר התחלתם לבחור בדרך זו. בידכם הייתה הבחירה לסיים שנה זו בטיול, או במסיבה זו שבמרכזה הופעה פרי יצירתכם. בחרתם במסיבה זו. על כל ההשקעה הדרושה בה, ובבחירה זו החד משמעית, סחפתם גם את עוריכם שהתגייסו למשימה. ביצעתם את המשימה שנטלתם באחריות וביסודיות, והוכחתם שאכן רואים אתם להיקרא בני מצווה. המשיכו כך, פרסו כנפיים ועופו. עדיין אינכם עפים לבד. אנחנו, במסגרות החינוך השונות, ובעיקר ההורים, נמשיך ללוות אתכם כל שנות הנעורים. אבל מכאן והלאה השמיים פתוחים בפניכם. הוכחתם שיש סיבה לסמוך עליכם. המשיכו להוכיח זאת במשך כל שנות הנעורים. ואם אכן כך יהיה, מובטחות לכם שנים מענות ומשמעותיות כאחת. שתהיה הדרך לחיי הבגרות, אותה אתם מתחילים היום, דרך צליחה. לכם, להוריכם, לברכה ולקיבוץ, שיתגייס יחד איתכם להרמת מסיבה זו, לכולכם ולכולנו, מזל טוב וחג שמח. הכבוד הראוי מגיע לסבים, כי אם לא הם, איך היינו נולדים? סבתא של נטלי, בבקשה. ערב טוב לכולם. מזל טוב לקבוצת עומר בהגיעם למצוות. וכפי שאמרה קודמתי, גיל מצוות הוא גם התחלה של גיל ההתבגרות. זה גיל שבו חייבים הנערה והנער להתנהג כבוגרים, לכבד אחד את השני, לכבד את המקום שבו הם חיים, ובעיקר לכבד ולהוקיר את הוריהם ואת משפחתם. אני רוצה לאחל להם הרבה מזל טוב, שיגדלו, יפרחו, יסגשגו ויהפכו לאזרחים טובים במדינת ישראל. אני רוצה לברך את ההורים שזכו ליום הזה ולאחל להם שיזכו להוביל את ילדיהם גם לחופה. אני רוצה לומר תודה לכל חברי קיבוץ ניר עוז על הערב היפה הזה, ולאחל להם שקבוצת עומר והקבוצות הבאות אחריה יהוו את דור ההמשך של הקיבוץ ויביאו לכם גאווה והרבה כבוד. קבוצת עומר, התחילו את השנה החדשה ברגל ימין. לימדו, טפחו את עצמכם והפכו לאזרחים טובים. להורים אני רוצה לומר, גיל ההתבגרות זה גיל קשה. הקשיבו, עזרו, למדו, פרגנו לילדים על מנת שיעברו את הגיל הזה בצורה הטובה ביותר. מזל טוב לכולם, שתרבו נחת, גם ההורים, גם הסבים והסבתות, שתזכו לחיים ארוכים ויפים ולהרבה הרבה שמחות. תודה. לא פחות ההורים. נקשיב לדבר השותפים האמיתיים. עדינה, בבקשה. ערב טוב לכולם. ברכת הורים לילדים ידועה וברורה. שדרככם תצלח, שיתמלאו כל משאלות לבכם, שתהיו בריאים, חזקים ויפים,
כמובן שגם חכמים, נבונים ותלמידים טובים, וקצת כסף לא יזיק. אם יש את כל אלה הדברים, מה צריך עוד בחיים? אבל רגע, זה לא מספיק. צריך גם קצת טעם בחיים. שתדעו אהבה שאינה תלויה בדבר. שתדעו לכבד את האחר על דעותיו ומנהגיו. שלא תכפו את דעותיכם. שתדעו לשכנע ולצרף, או להשתכנע ולהצטרף. שדרככם תהיה יצירתית, כדי שתוכלו לשנות מצבים לא רצויים. זה נשמע אולי קצת גדול ויומרני, ואתם בסך הכל, רק לא מזמן, הייתם בחיתולים. זה בסדר, אל תמהרו. קחו את הזמן, עשו בו כרצונכם, ואנחנו ההורים נהיה שם עוד קצת, ואולי קצת יותר, כדי לשים מדי פעם תמרורים של עצור, נסעתם במהירות מופרזת, או המשך בנסיעה, אין כאן חנייה. יקרים שלנו, התחילו את המסע, וכאן אני חוזרת להתחלה, שתהיו לנו בריאים, ושדרככם תצלח. תקלים בקנאה. גדלנו ביחד, שכחתם? בקושי נפרדנו לפני שנה. בואו. קצת עומר, קרים מזל טוב. לקבוצת עומר היקרים מזל טוב. אנחנו הצעירים שעומדים לפניכם מקווים שתעמדו בהצלחה במשימה ושנדע ללמוד מכם. אנחנו מאחלים לכולכם יחד ולכל אחד לחוד הרבה הצלחה בהמשך הדרך. ועכשיו הקטע הרגשי. פעם היינו ביחד והיה לנו כיף. הגעתם למצוות והשארתם אותנו מאחור. קצת התעצבנו, אבל בכל זאת המשכנו. נשארנו חברים, אמנם קצת רחוקים. אך לא ירחק היום שנשוב להיות שווים. נאחל לכם מכל הלב הרבה הצלחה, מזל טוב. שלא תדעו שום כאב. והחשוב ביותר מכל, שתגשימו את כל החלומות. מאיתנו, הבאים בתור. כבר מאחוריהם, נזכרים בגעגועים לשמחה שלהם. בבקשה. טוב, אנחנו מודים. לא בדיוק תכננו את זה, אבל הנה ברכה קטנה בשבילכם. נחסוך מכולנו את ההתחלה הנדושה בהגיעכם לגיל מצוות ואת כל השאר הברכות המוזרות. רק רצינו להגיד, לפני ההתחלה, אחרי שעוברים את זה, זה כבר הרבה פחות נורא. אפילו אנחנו מצאנו את עצמנו, מתגעגעים לאורחים, ליום הגדול ולהצגה. רוצים לחזור לימים הטובים שהחזרות לאבנר ובעיקר למתנות. ולסיום, הסיבה האמיתית שבשבילה עלינו לבמה היא כדי לאחל לכם בהצלחה. ואולי ניפגש בחתונה. מאיתנו חטניקים. הגענו לרגע. נספר עכשיו על ילדים שרוצים להיות גדולים, אבל כשרואים שזה לא קל, על העניין מוותרים. ילדי קבוצת עומר מוזמנים לבמה, ואנחנו נורא מבקשים עוד פעם שקט מהילדים שיושבים פה כי שומעים אתכם במיקרופונים, והנאה לכולם. וואי, אתם צעירים נורא יפה. אתה יכול להיות צייר כשתהיה גדול. לא נראה לי. אני חושב שאני מנתח פלסטי. מנתח פלסטי? אתה? אני ראשונה. בטח, בטח. אתה מדריך עולם. שמעתם? סגר רוצה להיות מנתח פלסטי. אתה יודע בכלל מה זה מנתח פלסטי? בטח, זה אחד ש... לא משנה. אני רוצה להיות במאית, שחקנית. אני הקוסמטיקאית. קוסמטיקאית היא רוצה להיות. למה אתה רוצה להיות? אני אהיה משהו מכובד, משהו בצבא, בזמן שאת, לי, יושבים בחדר קטן וריחני, בין כל הקרמים שלך, אני יושב עם ראש הממשלה ועוד כל מיני חשובים בישיבות. אני רוצה להיות משהו בתחום הביטחון, מישהו שכולם מכיר. אתה מישהו מפורסם, אתה כזה ביישן שבכל
כמו שאתה מסכים להשתתף בהצגות של הבית ספר, דברים כאלה. אני המדען. רק תדעו לכם שלפי החישובים שלי, בשנת 2025 הרוב יהיו מדעניות ולא מדענים. כנראה שטעיתי. לא הגיוני שחבורת נשים יהיו קבוצת המדעניות המצליחות בעולם. נהיית השוביניסט? למה מה קרה? האישה צריכה לעמוד במטבח? לא התכוונתי לזה, את יודעת, אני לא כזה בהם. אוף, נו, עזבו את זה כבר. אני אהיה וטרינרית. אנשים, קריירה המפתחות עליו. אני אהיה ספרית. לא כדאי. אני לא שואלת אותך מה לעשות. אם אני רוצה להיות ספרית, אני אהיה ספרית, ושום דבר לא יעצור אותי. חוץ מזה שאני רוצה להיות רופאה, אני רוצה להיות גם פסיכולוגית. אחד יש לי דברים. אני רוצה ללמוד דוגמנות ולהיות דוגמנית על. לא נראה לי. אני לא יודעת מה אני רוצה להיות. כרגיל. אוף, מה זה קורה המשחקים האלוקיים האלה? לא בא לכם להיות גדולים? כן, בטח. מה לעשות? תעשו אותה לבצנית. אני אוהב מאבטח Thank you.
וחוזר הביתה מקומת מהעבודה אל המקרב למיטה נכנס אך לא ישן השכן שלי נגן שופן זאת עבודה אומנם מצטר
חיים ברמקולים של אוטו עם כבוד. גם אני רוצה לחטוף, לאכול, לטרוף, לזלול, להקיע את הכל, לרמוס את כל מי שעומד בדרכי, לעמוד על שלי בלי ליפול. גם אני רוצה אקדח קטן שפותח דלתות וסוגר עניין. אני רוצה לשלם במזומן מתחת לשולחן איזה עבד נאמן פודלמן. גם אני רוצה לשלוף משהו, לצחוק בביטול, להגיד בזלזול, קניתי, מכרתי, פתחתי, סגרתי, קיבלתי, יריתי, פגעתי בול. Yeah.
זהו, הכל מאחורינו. עשינו משימות, כתבנו עבודות, עברנו חזרות, ובקיצור, עלינו עוד שלב בסולם ההתבגרות. ועכשיו הביתה. רגע, רגע, מה עם התודות? הרי בלי האנשים האלה, האירוע הזה לא היה מתקיים. נו, ומי האנשים האלה? תודה לירדן, החולצות היפות. לאבי רקח ויעל יהוד, שעבדו קשה ועיצבו בכישרון רב הזמנות מקסימות. לרחל רם, השרואלים הנוחים שהכינה במהירות ובלי כיתורים. לדליה האקונומית, על הדאגה למצרכים, ולשמחה על הבישול הטעים לאחר לילות ארוכים. לאלי ורחל, על תכנון התפאורה ועל ציורה. לפיטר, על האורות המדליקים, שבלעדיהם לא הייתם רואים. לדוד, על המיקרופונים המגבירים, שבלעדיהם לא הייתם שומעים. לעידית בן טאבו, על עריכת השולחנות, שתמיד הייתה קשורה לפתרון בעיות. לחיה, על סידורי הפרחים היפים ממש, שכל פעם מפתיעים מחדש. למרגיט וג'ודי על העיצוב המעניין, המראיין, המרענן והמאפיין של הלוח בחדר האוכל. לרנה על הריקוד החמוד שירקיד כל זבוב גלמוד. לאבי על ניצוח השיר ותנועתיו, שעשה זאת בחן רב. על צילומי הוידאו לתומר שבהם ודאי עוד נדחם. לאיילה על הקישוטים המושקעים. לכל התורנים שעזרו בלי ציוץ ועזרו לעסק לרוץ. לחברת הילדים על העזרה. וכמובן, לברכה. שעזרה, תמכה. סבלה, התעצבנה, סדרה אחרינו בכל מקום, ניסתה לחנך, לחייך, ובקיצור להפוך אותנו לבני אדם. נראה לי שהמשימה לא ממש הצליחה. אבל בכל זאת למדנו דבר חדש. אז ברכה, תודה רבה על הכל, ומקווים שתזכרי אותנו לטובה, שסבלת מאיתנו כל כך הרבה. ועכשיו לאנשי הערב, שבלעדיהם לא הייתה לנו הצגה. אבנר ומאיה על הבמה! שליוו אותנו כל השנים, ובלידיהם לא היינו קיימים. רגע, רגע, לא שכחנו מישהו? מי? אותנו, הילדים, קבוצת עומר. אה, וואלה! אז תודה רבה לכם שבאתם לראות אותנו, ולכל מי ששכחנו. תודה רבה. מקווים שנהנתם מהערב, ונסיעה טובה. ולילה טוב. אני לא יכול שלא לחלק את הקרדיט על המופע הזה למי שזה באמת מגיע לו. לאבי שהכין את השירים, לרנה שהכינה את הריקוד, לברכה שצילמה את השקופיות, לסתיו שהקרין אותם, כמובן לפיטר על התאורה, אבי דוד על ההגברה, ולכל ההורים שעזרו פה מאחורי הקלעים, ולכולכם שראיתם את המופע, וכמובן לנערים שהעמידו אותו על הרגליים. Shalom.
אבל נצלם.
Six.